דהרי. איך את קוראת לי פה ככה מול כולם? הוא בדיוק סיים להכין לה את הקפה, רק כמו שהיא אוהבת, נס קפה חול, עילית עם הרבה חלב. בסדר, הוא לא שם לב. כן, בטח שהוא לא שמע, הוא בדרך להרכיב עוד איזה ארון הפועל הזה. מה, רותם, גם את פה? גם אורי התעורר? איך הוא לא התעורר? שירה כל היום עושה כביסות לעומרי, מה זה הרעש הזה? מה לעשות שאני לא מכירה של כביסה מהבית? אורי, האופי הזה שאני אחפש. אני אומרת בואו לא נחפש, בואו רק נקנה חדש. כי שירה קונה מהר ונעליים לה לא חסר. הגרביים, מכנסיים, תחתונים וגופיות, ששוקלת ותחפש של צרות. נו, אז מה התחדש במקרריון? כלום לא התחדש, שירה כל היום מקדרת את עומרי, מהרב, לטבעות, מהטבעות, לדי-ג'יי. קיצר, לא קונים פה אוכל. היי, בננות, גם אני פה. מה זה החום הזה והלחות? אני מה זה לא רגילה? מה את משחקת אותה? כאילו מאיפה הגעת? רגע, באמת, מאיפה הגעת? מה זאת אומרת? מבאר שבע, מהמקרר של שירה. כן, גם אני הייתי בבאר שבע, אבל לא בפוזיציה הזאת. חם לך? לשחרר קצת? ממי, אל תכניס לי מילים לפה. באנו לפה לשמח עם שירה ועומרי. אז מה עופר, גם אתה בונה ומרכיב כל היום? איזה בונה ואיזה נעליים, רק שאומרי ייקח אותו לעשות כמו מדפים. אז מה עם זה שנוח למקרר? אל תדאג נטע, שירה כבר תמצא את הפסים לאחים. כן, ואם אומרי לא יאחר, הם יספיק אולי גם לאכול אותם. זה לא נקרא לאחר, זה פשוט חינוך אחר. מתעכב לו מאחר והוא עושה זאת טוב יותר. גם את שירה הוא הצליח לדרדר. בואנה קוצ'יניה מכוער, מה אתה לובש שם? אל תגידי ככה אתה בא לחתונה, מגעיל. מה רב מה שאני לובש? לא עדיף מה שאתה לובש מאופנה ישראלית לחתיכת יצור. תגיד בן דם, מתי צריך לבוא היום? בוא נראה, בזמני עומרי אביטן, 4 הוא צריך לדפוק אימון, 6:30 ככה איזה שק חלבון, 7 צריך להתקלח, לסדר את עצמו, 7:30 ג'וני בורח צריך לאסוף אותו, 9:30. ברכה, אני אומר לך, התפוח לא נופל רחוק מהעץ. לקח מישהי יפה כמו אמא שלו. צ'רלי, איזה מחמאות, היה שווה לצלם את הסרט הזה. נו שירה, אז עכשיו את רגועה, כולם כבר ישובים, צבעים, ונגמרו התורים. היא הייתה רגועה גם קודם. בלי לחץ, בלי הרבה נשימות, ממש טיטיקה. כמו תמיד. היא הרי למדה מהטובים ביותר. עומרי, מגיע לך צל"ש, באמת כל הכבוד. צריך הרבה סבלנות. הרבה סבלנות. אל תדאג, גם בדיחות עם אח שלי זה לא משחק ילדים. סבלנות, לא קונים בשום חנות. סבלנות, ילדים, זה מפתח הגשמים. מתן כלה, אוהבים אתכם ושמחים בשמחתכם. אז קדימה לעבודה, להרחיב את השמחה ולשמור על כבוד המשפחה. מה עם כבש ים? מין איזה קטמרן? שמע, לא הבנתי כלום ממה שהוא אמר, חייב לקרוא לדובר. איזה דובר? נו, עומרי אביטן, אתה יודע איך הוא, איך אריסטופולי, סגה פאוקיטה, אבל מה הבעיה, הוא רוצה הכל ביורו. רגע, איפה הם יגורו בסוף? עפולה, תל מונד, באר שבע? מה העיר? הכי טוב במושב. איזה באר שבע, איזה תל מונד, רק עפולה. ואני הכי לא משוחדת. בואנה רועי, אני מקווה שאתה נוהג אחרי החתונה. למה עומרי אחרי שהוא שותה? פלטה. כן, סחי פלטה. לא אתה, שלא תקפוץ לך איזו עדנית לדרך. התמגנטנו כאן בשבילכם וכולנו בואו לצדכם. אז בואו נקרא את הרחבה ונעשה פה חגיגה. מאחלים החברים והמשפחה. אומרי שוב, אתה מתרגש? אתה לבן, אתה חיוור, אתה מתחתן היום. כן, ועד שירה כל הכבוד לך, לקח את עומרי עם האופי המסריח הזה, כן, יש לך את האופי הזה שהוא מסריח שאתה מאחר.